פתאום אתה מגלה. צריך לשלם 1,800 שקלים כאן, 1,500 שקלים כאן, 2,000 שקלים כאן. פתאום, כדי להיות אבא של כמה ילדים ששולח את הילדים שלו לישיבות ואולפנות, אתה צריך להרוויח המון המון כסף. אפילו משכורת של חבר כנסת לא ממש מספיקה לדבר הזה. ומתעוררת כאן שאלה מאוד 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 לא פשוטה, שבסופו של דבר, אני יודע את זה מחברים, אני יודע את זה משכנים, לא אני, בסדר? אנשים צריכים לשבור קופות חיסכון, אנשים צריכים לקחת עבודה בשעות הלילה, אנשים צריכים לשנות את כל אורח החיים שלהם כדי לשלוח את הילדים לחינוך טוב. עכשיו בוא, לא נגלגל עיניים, אין לי ספק, חינוך תורני עולה יותר. אתה שולח את הילד לפנימיה, יש לזה יותר הוצאות. זה ברור, זה מובן מאליו. אבל השאלה כאן היא שאלת האיזון. וכשאני רואה את הסכומים בטבלאות שאתם נותנים, פי 2, פי 3 בחינוך ממלכתי דתי מאשר ממלכתי רגיל, ובישיבות ואולפנות, זה הפרופורציה ממש, וזה טירוף. נשאלת השאלה, אם לא הגענו לאיזשהו קו אדום שצריך לעצור אותו.